טוב, ניצב משנה רון גרטנר, מפקד מרחב אילת. סמוך לשעה חצות, מעט אחרי חצות, התקבלו קריאות רבות מתושבים בעיר אילת על שמיעת קול נפץ עז. כוחות רבים של משטרה הגיעו לאזור ופתחו בסריקות, וכעבור כשעה הותר פריט. למעשה מדובר ברקטת גרד שנמצאה כאן בשטח הפתוח שמאחורינו. אין נזק במקום וכמובן שאין נפגעים. אנחנו נמשיך בסריקות כדי לנסות ולאתר נפילות נוספות במידה והיו. יש לכם הערכה מאיפה זה נורא? אנחנו כרגע בודקים את נושא של כיוון הירי. אנחנו מעריכים שזה מאזור סיני, אבל אני אומר עוד פעם, זה כרגע הערכת מצב ראשונית. כמובן שבבוקר, לאחר שנשלים את הסריקות, תבוצע הערכת מצב נוספת יחד עם כלל גורמי החירום וההצלה. היו התראות על מצב כזה? אני לא אכנס כרגע לעניין ההתראות. אני יכול להגיד שהעיר אילת נמצאת בכוננות C לקראת החג. יש פה פריסה נרחבת מאוד של אנשי ביטחון, של כוחות חירום והצלה. אנחנו מתוגברים על ידי שוטרים רבים, ערוכים לקלוט פה את המטיילים ואת התיירים שיגיעו לכאן לחופשת הפסח. האם יכול להיות בכלל תשובה מבצעית שהיורים הם מסיני? טוב, זה ברור שהתשובה המבצעית של משטרת ישראל במקרים האלה, הגעה מהירה. אנחנו נהיה פה בעיר פרוסים גם במהלך החג, בכל הנקודות הרגישות, במוקדים עומי קהל, וניתן את המענה הנדרש בשטח. מה אתם רוצים להגיד לתושבי אילת? האם תושבי אילת ואורחיה צריכים להיערך באופן שונה עכשיו נוכח הנפילה הזאת? אני אומר, נכון לעכשיו אנחנו ממשיכים שגרת חיים רגילה, אנחנו בקשר גם עם פיקוד העורף, אין שום הנחיות חדשות או הנחיות שונות לתושבים באילת. אנחנו נקיים בבוקר הערכת מצב נוספת עם כלל הגורמים. נכון לעכשיו אנחנו ממשיכים בשגרה הרגילה. נשמעו שני פיצוצים. האם אתם ממשיכים בסריקות באזור אחרי נפילה נוספת? אנחנו קיבלנו כאמור שיחות רבות של אזרחים, אנחנו מנתחים את השיחות האלה. מרבית השיחות מדברות על שמיעת פיצוץ אחד, ישנם מספר שיחות שמדברות על הדי פיצוצים נוספים. תא השטח עצמו, כפי שמצאנו בו את הרקטה, יכול ליצור את המצב של שמיעת הדים. אבל בכל מקרה, בבוקר, באור ראשון, יערכו סריקות נוספות בכל תא השטח. מה הטווח של הרקטה הזו? אנחנו לא ניכנס לפרטים האלה כרגע של טווחים. של התפוצצה, יש רסיסים בסביבה, משהו? לא, הרקטה עצמה נמצאת בתוך האדמה, בצורה מרוכזת. אין לנו פה לא רסיסים ולא נזק במקום. כאמור, שטח פתוח, ללא נפגעים וללא נזק. אבל הרקטה עצמה התפוצצה. אני אומר, כרגע אנחנו בעיצומו של טיפול של קצין החבלה. לאחר שאנחנו נשלוף את הפריט ונבדוק, נוכל לתת את התשובות.